There's a fire starting in my heart, reaching the fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't feel it. We could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart inside your hand, but you played it to the beat. Now throw yourself through every open door. Count your blessings, find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold. You pay me back in kind and reaches what you sow. We could have had it all, it all, it all. We could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart inside your hands, but you played it, yeah, you played it, you played it to the וואי, וואי, וואי. וואי, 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 איזה מלחמת עולם הולכת להיות כאן. ועוד איך, ועוד איך. כבשת, צמררת, הזזת לי מיתר בלב. את נראית מדהים, הקול שלך עוצמתי, חזק, אין, כאילו, את מדהימה וענקית. תודה רבה. איך קוראים לך? איך קוראים לך? שכחתי מההתלהבות. קוראים לי קטלין, אני במקור מקנדה. כמה שנים את פה? אני רק הגעתי לפני כמה ימים. לא נכון. וואו. את שמת לב שכולנו הסתובבנו? אני לא מאמינה. אני יכול לנסות להסביר לך בצרפתית מה זה אומר, אבל את מבינה עברית מספיק טוב שכולנו רוצים אותך. עכשיו, אם את תהיי בנבחרת שלי, אנחנו נעשה גם שירים באנגלית וגם שירים בעברית, ואולי אפילו בצרפתית. את מרגשת בצורה יוצאת מן הכלל. את שרה מקסים בנמוך, את שרה מקסים בגבוה. טוב, זה כאן טוק שואו, רמי. כן, גם את כן. בלחיות. אני הוקסמתי, אני רוצה שתעבדי איתי. זה מה שאני אומר. כולם רוצים. יש לי פינה חמה בלב למונטריאול, עד שלפני חודש בהופעות של בלקפילד מאוד מוצלחות. נורא כיף לי לראות אדם שסוף סוף בעיניי מופיע על הבמה הזאת, רק שר. מקסים. אני נורא מאמין בך, ואני מאמין שהדרך שלך איתי תהיה לך הכי מעניינת, בטח אם את רוצה גם אנגלית וגם עברית. אני רק אגיד לך, תרצי בי, וואי, לא מרגיש לי את זה. זה לא פייר, זה לא פייר, אתה לא פייר. לא, אבל הכיף שהסלסולים עוד לא הגיעו למונטריאול. אוקיי, אז את מי את בוחרת למנטור? תשמעי, יש לי מה שאין להם. אבי גואטה נקרא. גם אבי גואטה. אבי גואטה, ודבר לא פחות חשוב, זה הגרל פאוור. לשתינו יש את זה, ואני חושבת שאנחנו יכולות לעשות את זה בענק, ולהראות להם מה זה. את קנית אותי. It's all about girl power. כן?